get his bloody radio. Lord. What are you doing? You're not even allowed in here. The settlement meets all of the regulations. We have a water tower, accommodation, we have everything that you need. The hell with your water tower. Take me to the gold. What gold? You think I'm playing games with you? Well, sir, there's concrete inside. Could there be a bunker underneath that concrete inside? When did we have time to build a bunker? The settlement was only built. In this settlement, fool. Find the bunker, find the gold. Go, go, go! זה חיליק, גאון. מה זה עוזר? הם יודעים על הבונקר, אנחנו חייבים להוציא מכאן את הזהב. איפה הידיעה כבר תגיע לגולדה, ועד אז אנחנו... ועד אז הברידים כבר יהיו כאן. זהרה צודקת. בשביל להוציא את הזהב אנחנו צריכים רכב גדול. כן, ואני די בטוח שהבריטים לא ישמחו לראות את הרכב שלנו מניע ונוסע. יש משאית בריטית. אני ראיתי אותה. מדהים. מדהים, תיקח מדהים. יש על המדף, תיקח מדהים. רגע, זה מסוכן מדי, אתה לא... אני אביא אותה לפתח האחורי של הבונקר. בהצלחה. יאללה, המשאית פה. מוכנות? בואו נתחיל להעמיס. כן, נעבוד בסרט נע. אני אעביר לך, תעבירי לאמיל. אי אפשר להוציא את הזהב. יש בריטים מסביב למשאית. מה? כן, מספיק. עכשיו אתה נכנס, תעליתי, הצצתי המון המון בריטים מסביב לרכב. הוא יגיע למגורים, וימצא את הפתח. תקשיבו, נתחלק לשני הצוותים. מי שיבוא איתי מהפתח הראשי, ייצר הסחת דעת שתמשוך את הבריטים מהפתח האחורי. בזמן הזה, הצוות השני מעמיס את הזהב למשאית ואף איתו מפה. אני אבוא איתך. רגע, רגע, הסחת דעת? מה, כדי שהם יהרגו אתכם? תקשיבו, בואו נחכה עוד רגע. הידיעה בטח כבר הגיעה לגולדה, אז אנחנו... ואז מה? הוועדה יפלו עלינו מהשמיים? דרסי פה בחוץ. כל מה שיש לנו זה את עצמנו, אנחנו צריכים לפעול. פצצות האלה מחלשות שאני פיתחתי, אנחנו יכולים... רגע, אני מוכנה לעזור לכם בהרבה דברים, אבל שתזרקו פצצות על הבריטים. לא, אלה לא פצצות אמיתיות, הן רק עושות רעש. אבל אני חושבת שהבנו באיזה צד את נמצאת. אני לא רוצה שאף אחד ייפגע, זה הכל. אמיל ואני לא מצאנו את הזהב בשביל להביא אותו עכשיו לבריטים. ונעשה מה שצריך לעשות בשביל להגן עליו. גם אם זה אומר לסכן את עצמנו. באמת? כן. לעשות הכל בשביל זהב? יוחנן? גאולה? אמיל? תעשו הכל בשביל זהב? זהב הזה יכול להשיג לנו המון דברים. אוניות מעפילים, יישובים חדשים. פטנטים שאני יכול רק לחלום עליהם. צבא לכשתקום מדינה. כן, אבל לא תסכנו רק את עצמכם, נכון? אולי את כולם בישוב. אני מכירה את דארסי, הוא יחיד את כל 11 הנקודות, ואז מה עשיתם? אולי יש משהו במה ש... לא, אין משהו במה ש... אני בוחרת לפעול, גם אם זה אומר לצאת החוצה לבד. אמיל, בבקשה, תחשב על זה עוד רגע. נכון, איפה הפצצות? פצצות בדרך!